מבחינה כרונולוגית, אני לא יכולה להגיד שאני דור ראשון לשואה, כי נולדתי מיד אחרי השואה. א', גם תאריך הולדתי קשור לזה שההורים שלי לא העיזו להוליד ילדים לפני השואה. כי אבא שלי צפה שואה, לא חושבת בממדים שהיא הייתה, אבל הוא צפה שצפויה ליהודים שואה, והוא חשב שזה לא זמן טוב להוליד ילדים. וכשאמא שלי ניסתה למחות, אז הוא שאל אותה אם היא רוצה ללדת על אם הדרך. והיא סיפרה שחברה שלה ילדה על ידה ברכבת לברגן-בלזן בעמידה כמו פרה. והיא סיפרה שהמילים של אבא שלי צלצלו באוזניים שלה, את רוצה ללדת על אם הדרך? אני כמובן נולדתי זמן קצר אחרי תום השואה, ומאז שאני זוכרת את עצמי, החיים שלי היו כרוכים בשואה. הבית תמיד היה מלא בניצולים של אבא, שעוד כשהייתי קטנטנה סיפרו לי, זה אבא גיבור יש לי, ושהם חיים בזכותו, וכשהייתי ילדה קטנה הייתה לי יום הולדת, אז קיבלתי מכתב מאיזה בן של ניצולים שכתב לי, את לא מכירה אותי ואני לא מכיר אותך, אבל ההורים שלי אומרים לי שאני חי בזכותך ובזכות אבא שלך. כך לא כפי שאולי במשפחות רבות הנושא של הדור שני של השואה לא היה גלוי, אלא היה מתחת לפני השטח. אצלנו הוא היה גלוי מהיום הראשון, והוא היה חלק בלתי נפרד מהחיים, עוד הרבה לפני שהוא כאילו עלה על פני השטח לרוב ניצולי השואה, ועוד גם הרבה לפני המשפט. אני גדלתי עם זה שאני שואה וכל מה שכרוך בזה, והגבורה של אבא שלי, כך ששואה היא חלק מהחיים שלי, תמיד הייתה. אני גדלתי בדירת 2 חדרים קטנה שהניצולים קנו להורים שלי, פשוט אספו כסף ביניהם וקנו דירה בידי מפתח, דירת 2 חדרים קטנה. בחדר אחד גרו ההורים שלי ובחדר השני היה שלי. אבל הוא למעשה מעולם לא היה שלי. כל התקופה שגדלתי, שניצולי שואה עלו ארצה, אז מספיק שהייתה להם איזושהי היכרות שטחית עם ההורים שלי, והיה מקום, אז הם השתכנו אצלנו בבית. המרפסת הקטנה שלי הייתה מלאה עם הארגזים שלהם, והם חלקו איתי את החדר. אהבו אותי אהבה ענקית. ואבא שלי, שעבד ב3 מקומות על מנת להתפרנס, תמיד מצא זמן להעניק לי. הוא היה לוקח אותי ללונה פארק, משחק איתי במשחקים, סתם תופסת מחבואים בתוך הבית, מלמד אותי כל הזמן, מלמד אותי אם זה את חוקי המשחק בכדורגל, אפרופו כדורגל. באמת הייתי הנסיכה לבית קסטנר, אין לזה הגדרה אחרת, ככה גילו אותי, ככה הרגשתי. וזה גם היה המשוב שקיבלתי מהסביבה, מחברים, משפחה, מכרים. הייתי שאני כאילו מאוד מיוחדת. בעצם הווייתי קמת של רז'ה ובדיו קסטנר. ואז כל בוקר יצאתי החוצה והלכתי לבית הספר, ושמעתי שאני בת של רוצח ונאצית וקסטנרית. ועידו אותי באבנים והרביצו לי מכות וזרקו אותי לבורסין שכמעט טבעתי. וזה היה יום, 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 יום. מעולם לא נמאס להם, מעולם לא היה יום שלא חוויתי את הדרך הזאת. וזו הייתה, והשהות בבית הספר הייתה טראומה פשוט איומה. ורק לפני איזה חודשיים עברתי פעם ראשונה במקרה על יד בית הספר שלמדתי בו באותה תקופה בטעות. כי אני אף פעם לא עברתי משם. ובטעות עברנו עם רכב. ואני, אין לזה מילה, אני פשוט התחרפנתי. אחרי שאבא נרצח,
אמרתי לי, חזרתי הביתה מבית הספר אחרי השבעה, ואמרתי לאמא שלי שאני לא רוצה יותר לחזור לבית הספר הזה. ואז היא שאלה אותי למה, ואז סיפרתי לה. היא הייתה המומה. עכשיו, אני את הקטע הזה לא זוכרת, אני מספרת את זה כפי שאמא שלי סיפרה. שהיא שאלה אותי בתדהמה למה לא סיפרתי. אז אמרתי להם בבגרות של ילדה בת 11 אני ידעתי כמה קשה להם ומה עובר עליהם ולא רציתי להכביד עליהם. כי אני ידעתי שאבא שלי ואמא שלי עוברים את אותו דבר. הייתה לנו שכנה מהקומה הרביעית, ניצולת שואה מפולין, שכשאמא שלי הייתה תולה כביסה, הייתה שופכת לה קפה רותח על הראש, שמה שלא פגע בראש, שלכלך את הכביסה. ואבא שלי לא יכול פחד לנסוע בתחבורה ציבורית. כי העיפו אותו מהאוטובוס וירקו בפניו וסרבו למכור לו דברים. כל זה אני ידעתי. צורה שגדלתי בה, והאנשים שנפגשתי איתם ושסיפרו לי שהם וקרוביהם וחבריהם וכולם חיים בזכות מבצע הצלה של אבא, כך שכשהתחיל המשפט והתחילו הרינונים נגדו וההשמצות וההאשמות, אני כבר הייתי מבוססת באמונה, גם בהכירי את אבא ואת האופי שלו, ואת הצורה שבה הוא חינך אותי ליושר ולאמת, וכאילו להיות בן אדם. כל האווירה הזאת של הלכו כצאן לטבח, היא פסחה עליי, כי אבא שלי לא הלך כצאן לטבח. אבא שלי, בכלום כלים שהיו לו, קם ועשה מעשה. כך שוב, הקטע הזה של כצאן לטבח, שגם נאמר להרבה אנשים דור שני לכאילו בושה, למרות שלשמחתי היום כבר אנשים השתחררו מהסטריאוטיפ הזה, אבל גם אז, זאת אומרת, אני לא סבלתי מהסטריאוטיפ הזה, כי אבא שלי לא הלך כצאן לטבח, אבא שלי קם ועשה מעשה, אבא שלי הציל יהודים. המחשבה שישראלים רצחו את אבא שלי הרבה יותר קשה מאשר לא היו רוצחים אותו נאצים או... מבחינתי זה עד היום פצע שקשה לתאר אותו. יש חוויה אחת מאוד מאוד משמעותית. זה היום של פסק הדין של הלוי. כי אני חזרתי הביתה מבית הספר, ונגיד, פה היה סלון, כאן ממול הייתה דלת הכניסה, ואיך שנכנסתי הביתה, יכולתי לחוש את האווירה בבית שאפשר היה לחתוך את האוויר בסכין. עכשיו, לילדים ככל שהם יותר צעירים, ככה החושים יותר ערים, זאת אומרת, פחות כאילו נשענים על השכל ויותר על האנרגיות ועל ואבא שלי ישב ככה בקורסה הזאת, דרך אגב, אחת משתי אלה, ישב בקורסה הזאת, וסימן לי לגשת אליו. הוא ישב ככה ברגליים מסוכלות, סיגריה ביד אחת, ואני ככה נעמדתי לידו, ואז הוא אמר לי שעכשיו אני אשמע הרבה דברים, תשמעי עכשיו הרבה דברים על אבא שלך, כך הוא אמר לי. אבל תזכרי תמיד שעשיתי כמיטב יכולתי להציל כמה שיותר אנשים. לא מזמן היה ביד ושם מפגש של ניצולים. בקנה מידה יותר קטן, אבל גם. ולראות את הניצולים באים עם המשפחות שלהם, כבר לשלשים ולריבעים. וזו תחושה שאי אפשר לתאר אותה במילים. לראות כאילו זה נתח חיים שאבא שלי יחזר לעם היהודי, ואני כל כך יכולה להזדהות עם הגאווה שלו ועם השמחה שהייתה לו מהצלה, כי אני הרגשתי לפחות חלק מהתחושה הזאת כשראיתי את האנשים האלה. ביד ושם חלק מהניצולים הלכו עם שלט, אני ניצול של קסטנר.
זה אחת התחושות העיליות שאדם יכול לתאר לעצמו. של אושר, פשוט של אושר, כי החיים, אבא שלי לימד אותי שהחיים הם ערך עליון.